שלום לכם. מדענים שמדברים על סיקור מדע בתקשורת מלאים טענות כרימון, על הכמות, על האיכות, על חוסר הדיוק, על הנטייה לסנסציה. ולכן היום בפינתנו, פגוש את העיתונות, העיתונאיות מיטל יסעור בית אור ורנן נצר יסבירו לנו מתי טעות היא באמת טעות, ומתי מה שנראה לנו כמו טעות זו בעצם העבודה שלהן. רנן ומיטל, תודה שהצטרפתם אלינו. בשמחה. מיטל, הרבה מדענים חוששים שבגלל שאין לעיתונאים רקע בתחום שלהם, הם יתבלבלו ויפרסמו משהו שיביך אותם ויעשה להם פדיחות עם הקולגות. איך אפשר להימנע מזה, ולמה עיתונאים לא פשוט מסכימים למסור את הכתבות שלהם לאישור לפרסום למדענים? אז יש באמת מדענים שחושבים שבשביל שכתב יוכל לכתוב על מה שהם, או להבין לעומק את מה שהם מסבירים, הוא צריך להיות מדען בעצמו. ואני יכולה להגיד שהקלישאה אומרת שאתה לא צריך להיות קצין בצבא בשביל להיות כתב צבאי, ואני לא צריכה להיות רופאה או מדענית כדי להנגיש לקוראים שלי בצורה ברורה חדשות על מדע, זאת דעתי. אני חושבת שתכונות שצריכות להיות לכתבים, של סקרנות, של יכולת לשאול שאלות, של איזושהי תשוקה למה שהם עושים, אולי גם זה משהו שמשותף עם מדענים, אני לא יודעת, אני חושבת שזה כן יכול להוביל, לספר את הסיפור בצורה ברורה, ולפעמים עדיף אולי שאני אהיה בדומה לקוראים שלי, שלא יהיה לי איזשהו ידע מוקדם, ושאני כן אדע להסביר את הדברים, ולהסביר, לפשט מנגנונים, ולהסביר כל מיני מחקרים בצורה באמת יותר ברורה ופשוטה. לגבי השאלה, באמת שאלה שלפעמים מלווה כל שיחה שלי עם מדען, בסוף תוכלי לשלוח לי את החומר, אז אני אגיד ככה שאני באמת משתדלת מאוד מאוד לדייק, אבל כן, אני אשת מקצוע, ובמקצוע שלי את הכתבות שלי אני מראה לעורך שלי, לראש הדסק, עורך העיתון, עורכת לשונית, אולי בדומה ל-peer review שמדענים עושים לעצמם, זה המחויבות שלי. אני כן חשוב לי לדייק, ואם הרגשתי שלא הבנתי עד הסוף באמת איזשהו מנגנון פעולה מסוים, אין לי בעיה לשלוח את זה ספציפית, את ההסבר הזה למדען, כי באמת הרצון הוא לדייק ולא לא לדייק. ואם החשש הוא מעניין הכותרות, אז גם פה יש איזושהי מערכת לחצים, כלומר כשאני מקבלת את המחקר מהאוניברסיטה הוא כבר מרודד לאיזושהי רמה של כותרת, וכשאני משווקת אותו הלאה לאורחים שלי הוא גם הופך להיות הצעה מאוד אטרקטיבית של פריצת דרך או של משהו מאוד מבטיח, כי אחרת בעצם לשם מה התכנסנו, למה לפרסם כתבה. אני כבר כן למדתי לקח מכמה כותרות שהיו כמו נמצאה תרופה לסרטן השד או דברים ככה שלא היה לי נוח איתם, אני כן יודעת לעשות איזשהו דיאלוג עם האורחים שלי בסוף הערב ולוודא שהכותרת היא משהו כמו תקווה לטיפול חדש או פריצת דרך שיכולה לרמז על או משהו כזה, אבל לא באמת לא נמצאה תרופה או קץ לסרטן או דברים כאלו. גם קרה לי שוויתרתי על הפניה מהשער, שזה כאילו מאוד נחשק בעיתונות, כי הרגשתי שהכותרת יכולה להתפרש באופן שחולים יוותרו על התרופות שלהם, כי באמת לא הרגשתי שבכמה מילים שיש להפניית שער, זה לא נותן ביטוי לחשיבות של הנושא. זה היה איזשהו מחקר על אספירין שלא יעיל במניעה שניונית של התקפי לב, זה כמובן הפך אצל העורך לאספירין לא יעיל להתקפי לב, ועם זה לא יכולתי לחיות, ואמרתי, טוב, זאת נקודה שאני מעדיפה אפילו לוותר על הפניית השער, בואו נשאר עם משהו קצת יותר ארוך וקצת יותר מדויק. אני חושבת שזה מאוד מדגיש כמה חשוב שיהיה כתב בריאות או כתב מדע שהם dedicated לנושא בתוך המערכת. נכון, וגם באמת שאני רואה בתפקיד שלי לא רק לדווח על איזה סנסציה, אלא באמת לתת לאנשים איזשהו כלי שיעזור להם לקבל החלטות לגבי עצמם, לגבי הבריאות שלהם, אז הרצון והחשיבות ובאמת הרצון שהדברים יהיו מדויקים הם לא רק במגרש שלכם המדענים, זה גם אצלנו. גם אצל העיתונאים. רנן, בעצם מיטל כאן העלתה את הצורך לדבר על פריצת דרך, כזו או אחרת, כדי שאפשר יהיה להכניס את זה לתוך העיתון, ואני תוהה, למה צריך שכל תרופה תהיה פורצת דרך, או באמת תכחיד איזושהי מחלה? למה קשה לכם בעיתונות כל כך עם הסתייגויות, עם...
אני חושבת שבעצם צריך להבין קודם כל שמדע ועיתונות אלה טריטוריות אחרות לגמרי. המדע רגיל להיות סטרילי בתנאי מעבדה עם אין ספור הערות שוליים והסתייגויות, ובעיתונות אנחנו נלחמים, אם זה בפרינט על כל רבע עמוד, אם זה באינטרנט אז גם באונליין יש הגבלות, ובעצם אנחנו צריכים לשווק את הכתבה גם לעורכים שלנו כדי שהם ירצו שנכתוב אותה, וגם לשכנע בנחיצותה, וגם כמובן להגיע לקוראים. אני רוצה שקוראת תתחיל את הכתבה שלה ותסיים אותה עד סופה, כי זה מעניין אותה. ולכן הרבה פעמים צריך לעשות את הקישור הזה, זה חלק מהמשחק. אני רוצה להגיד שבעצם יש מתח מובנה וידוע, ואני חושבת שהוא עובד טוב בין מדענים לבין עיתונאים, וזה בסדר גמור. ואני חושבת שצריך קצת לצאת אולי מקבעונות כאלה שיש לפעמים, שהעיתונאי עומד להביך נורא את המדען הבכיר שישב וכתב שנים. צריך לדעת שגם אנחנו העיתונאים בעצם, אני חושבת שהכתבים הטובים לא רוצים לטעות, רוצים להיות מקצועיים. בעצם החששות האלה, לפחות אותי, זה מניע אותי בכל כתבה מחדש. ללמוד את החומר, להיות קצת בלחץ שהבנתי שאני משקפת כמו שצריך את המציאות, את מה שהיה, וזה טוב, זה טוב לשני הצדדים. אני חושבת שמדענים זקוקים לתקשורת וזקוקים לשיתוף הפעולה הזה, אחרת המחקרים שלכם יישארו באותו מגדל שן שהזכרנו. אני מסכימה לגמרי, אבל הרבה פעמים נגיד המחקרים, נגיד באמת הייתה פריצת דרך, אבל היא הייתה בתרביות רקמה או בחיות מעבדה, וכשזה מגיע לעיתון זה נראה כאילו כבר התרופה נוסתה בבני אדם או כל מיני דברים כאלה. אז יש כל מיני סוגי כתבים, אני לא חושבת שכתבי הבריאות והמדע בארץ יטעו בדבר כזה, יטעו בדבר כזה ויגידו בני אדם כשזה בשלב של בעלי חיים. אני חושבת שמה שאני מתרשמת זה הרבה פעמים הם כן מדייקים, אולי זה ייכנס בפסקה האחרונה, אולי זה לא יקבל בולטות, בסופו של דבר העורך תפקידו למשוך את הקוראים לכתבה, צריך להבין את זה, צריך להבין שזה חלק מהמשחק. הזכרת את המבוכה של החוקרים, אז יכול להיות, אני חושבת שהמבוכה שווה לשלם את המחיר, אני חושבת שיותר מביך זה שאתה עבדי נורא נורא קשה על מחקר ואף אחד לא יתעניין וזה לא יתפרסם בשום מקום. יש כאן איזשהם חוקי משחק, אני חושבת שהם נשמרים די טוב בכלי התקשורת הטובים, אצל הכתבים הטובים. כמובן שהיום חוקרת, דוברת אוניברסיטה יכולות להחליט למי הם פונים, הם יכולים לעשות פנייה יזומה לכתב, כתבת שהם מאוד מעריכים, לכלי תקשורת שהם יודעים שהם מטפלים טוב בתחומים האלה, וככה בעצם להיות בידיים הכי מקצועיות שהם יכולים לדמיין. מעניין, אז בעצם מה שאת אומרת זה לא רק אחריות של הכתבים לבדוק מאיפה בא המידע, ואם המידע ראוי לפרסום, זה גם אחריות של המדענים לראות איפה הם הולכים להתראיין ואיפה הם הולכים לפרסם. כן, זה אפשרי, זה קורה. בהחלט מעניין. אז באמת דיברנו כאן על חוקי המשחק, רנן דיברה על חוקי המשחק, ואחד מחוקי המשחק שנראה שבא לידי ביטוי מאוד במגרש הזה, זה איזשהו רצון ליצור תמיד קונפליקט. זאת אומרת, רואים את זה מאוד מאוד בשינוי אקלים, בנושא של חיסוני ילדות, שמביאים בעצם צד אחד וצד שני, למרות שבצד אחד נמצאים פחות או יותר כל המדענים הנחשבים, ובצד שני לפעמים אפילו לא נמצאים מדענים שאפשר לדבר איתם. ורציתי לשאול, האם זה לא התפקיד של התקשורת, בעצם להציג לקוראים ולצופים איזשהו הסבר על מה המדענים הרציניים בתחום חושבים, למה מציגים את שני הצדדים? אני חושבת שהדינמיקה של תקשורת, בטח באירוע גדול, נגיד כמו איזושהי מלחמה, או תכף נשווה את זה גם לקורונה, זה ללכת קודם כל לשמוע את הקול המיינסטרים, הרמטכ"ל, שר הביטחון וכולי, ואז להתחיל ללכת לזווית הפלסטינית, לכל מיני נזקים והשלכות. בקורונה ראינו את זה גם כשבהתחלה מאוד מאוד הקשיבו למשרד הבריאות, ובהמשך נוצר גם, אולי גם בגלל אולפנים, שעות אולפן בלתי פוסקות, נוצר הצורך באמת לייצר עוד איזשהו עניין ולהביא זווית ביקורתית, וככה צמח הדבר הזה שנקרא דוקטור יורם לס, ובאמת הרבה, המעמד שלו מאוד מאוד התחזק בתקופה הזאת, כי חיפשו עוד קול.
עבר עוד איזשהו תהליך לדעתי של התבגרות, כשהייתה הבנה שבעצם השיח הוא לא מגפה כן או לא, אלא במגרש הזה שנקרא מגפה, איך אנחנו מטפלים בה, ומתוך זה באמת יצאה הביקורת, וכן זה משהו שהתקשורת כן מחפשת אותו, כמובן להביא שני צדדים או זווית יותר ביקורתית. לגבי חיסוני הילדות שהזכר, דווקא אני חושבת שזו דוגמה לאיזשהו תהליך התבגרות שהתקשורת עברה, שבעצם היום את רואה את השיח של אותם אלה שנקראים מתנגדי חיסונים, לא יודעת, הססני חיסונים, את רואה אותו יותר ברשתות החברתיות, את פחות תראי אותו, לדעתי בכלל לא תראי אותו בתקשורת המיינסטרים. שוב, בתור אשת תקשורת אני כן חושבת שלגיטימי להביע כל דעה, אבל כמעט, כי יש איזו הבנה שלפעמים דעות מסוימות עלולות לגרום לאנשים לסכן את הבריאות שלהם, ויש דעות שהפכו להיות כמעט לא לגיטימיות בשיח הזה. אז את כן תראי ויכוח, למשל, כמו שהיה במגפת החצבת, כשהתחילו לדבר על זה שאולי ילדים לא יוכלו להיכנס לגנים או לבתי ספר אם הם לא מחוסנים, אז התחיל איזשהו ויכוח שהוא אולי חצי אתי, אם אפשר להעניש ילד על משהו שההורה שלו עשה או לא עשה, אבל השיח הוא לא היה האם החיסון טוב או האם החיסון הורג בצורה קיצונית. אז אני חושבת שכן יש למידה ויש אפשרות לשקף דעות וביקורת, ואני מקווה שזה לא תמיד מתרדד באמת למקומות של מגפה כן או לא. בסדר גמור, אז בעצם את מצביעה כאן על איזשהו תהליך באמת של למידה והתבגרות מצד התקשורת. יש עוד תחום שבו אנחנו רואים הרבה פעמים שינויים, ואני תוהה אם זה אותו דבר. אחת הטענות כלפי תקשורת המדע זה שאנחנו רואים הרבה פעמים סיקור, בעיקר בנושאי תזונה, שהוא מאוד הפכפך. זאת אומרת, יום אחד שוקולד הוא בריא, יום אחד שוקולד הוא לא בריא, יום אחד כדאי לשתות יין אדום לפני השינה, יום אחד זה ממש מסוכן. למה, ממה נובעים הפרסומים ההפכפכים האלה? זה משהו שהוא לא בסדר במדע, או משהו שלא בסדר בתקשורת שמסקרת את המדע בלי לשים לב מי פרסם מה? אני חושבת שבגדול הכל בסדר. זאת אומרת, לא התקשורת אשמה במקרה הזה, ולא המדע אשם. אנחנו מתקדמים, אנחנו מתפתחים, המחקר מתפתח, המדע מתפתח. אפשר לראות את זה אגב לא רק בתחומים של מדע, גם של פסיכיאטריה, בריאות בתחומים אחרים. זאת אומרת, איזושהי תיאוריה ששלטה בעשור מסוים, קמו חוקרים אחרים ועשו מחקרים מאוד מעמיקים, ופתאום המסקנות הן הפוכות, ואנחנו כעיתונאים צריכים לשקף את זה ולהביא את זה לידיעת הציבור. אנחנו רואים את זה המון, אני בטוחה שמשהו שגדלתן איתו ממש כמוני, שאם מצוננים אז כדאי לקחת ויטמין C, או לפחות לסחוט לעצמך מיץ תפוזים, שנים גדלנו ככה, ופתאום המחקר מגלה שזה בכלל לא עוזר להצטננות, ואין שום סיבה לקנות את אותו ויטמין C, אולי בהתוויות אחרות. אותו דבר אנחנו רואים עם בשר אדום. פעם התיאוריה הייתה, תאכלו בשר אדום כדי שתהיו חזקים ויהיה לכם ברזל. היום, רק השנה, משרד הבריאות רוצה המלצה לצמצם ולהגביל את הבשר האדום, את הצריכה שלו. זאת אומרת, אני לא חושבת שיש כאן אשמים, יש כאן דבר טוב שקורה. המחקר יש לו יכולות משלו והתפתחויות משלו, ואנחנו אחריו מסקרים. אני כן חושבת שבוודאי בשוליים יש מחקרים שהם באמת לא רציניים, לא מבוססים, פחות צריכים לקבל את הבמה, ולהבדיל יש מקומות שפה יש לנו תפקיד, למשל לעיתונות חוקרת, שיש לה את היכולת לקחת את הזמן ולהעמיק ולהרחיב, להיכנס לעובי הקורה ולבדוק האם יש פה גם גורמים של אינטרסים כלכליים בסיפור הזה, של חברות מסחריות. רגע, מה אמר המחקר על הבשר האדום? אם הוא כל כך לא טוב, אז למה רק מגבילים? למה לא אומרים לנו אל תאכלו בשר אדום? האם יש כאן אינטרסים של חברות מסחריות שלוחצות על משרד הבריאות או על המדינה? ויש עוד המון דוגמאות כאלה, שזה המקום לא להסתפק בהמלצה או במחקר החדש, לראות מה הלאה, איך הוא ישפיע עלינו. מיטל, ניתן לך את זכות הסיכום של השיחה הזו. רונה נתנה לנו כרגע איזושהי תפיסה מאוד אופטימית של למה יום אחד יין אדום הוא טוב ויום אחרי זה הוא לא בריא. היא אומרת שזה בעצם חלק מהתפתחות ארוכת שנים של הידע המדעי. איך את רואה את זה? קודם כל מאוד התחברתי למה שרנן אמרה באמת על איזשהו שינוי פרדיגמה או התפתחות או שינויים, אבל כשאת שואלת על המחקרי שוקולד טוב, יין תורם לבריאות וכולי, כשהייתי כתבת צעירה, המחקר הראשון הזה שהגיע אליי, באמת התלהבתי, התרגשתי, העורך שלי שמח, והיו לזה מלא כניסות, וזה היה קליק בייט כזה מאוד, מאוד פופולרי.
היום אני מסתכלת על זה ואת יודעת, את אומרת, אוקיי, יום אחד המחקר מוצא ככה ויום אחד אחרת, אני מודה שקצת זה עבר לתחום של כתבי חוץ, כי לא יודעת, זה נראה מין באמת קצת פופולרי. עכשיו, לפעמים זה מחקרים שמתפרסמים בכתבי עת ידועים ואתה לא יכול להתעלם מהם, אבל גם אותו כתב עת שפרסם, אני מניחה שיש לו אחריות ועשה את ה-peer review, וכנראה שהמחקר הוא נכון. את שואלת אם אני ב-300 מילה שלי מרגישה שאני יכולה לתת לקורא את כל הסקירה ולהגיד לו, תשמע, לפני 2 מצאו ככה, ויש מחקר אחד שמצא ככה, ומחקר אחר מצא שיין אדום בכלל, אל תשתה אותו. אני לא מרגישה שיש לי את הכלים להתמודד בידיעה חדשותית עם כל כך הרבה מידע, וכנראה לתקשורת בכלל, לא אולי במסגרת של כתבת מגזין או תחקיר, או באמת, או במדע סקירת מחקרים, אבל אז זה נשאר כזה מין אנקדוטה לסיום המהדורה. השבוע 2 מהדורות מרכזיות הסתיימו עם כתבה על זה שלשתות כמה כוסות קפה ביום זה מועיל לבריאות הכבד, זה ככה נגמר באווירה קלילה ומחויכת, וזה העומק אולי שזה ישאיר גם אצל אנשים, זה כאילו שיחת מסדרון, שיחת ברזייה, זה משהו נחמד כזה, אבל זה לא משאיר, אני חושבת שזה צריך להיות יותר עמוק בשביל להשאיר חותם באמת מלווה בסקירה יותר עמוקה. אני לוקחת את זה, גם לשיחת הברזייה הבאה שלי, וגם כאנקדוטה לסיום השיחה הזו. תודה רבה מיטל, תודה רבה רנן. אנחנו ניפגש לעוד שיחה אחת שבה אנחנו נציץ מאחורי הקלעים, בעצם איזה תהליך עוברת הכתבת ועוברת הכתבה מהרגע שהיא הגיעה אליה לאימייל או לטלפון ועד שהיא מתפרסמת. תודה לכם.